سيادتك اسمح لي أعرفك على طبيب. هذا الشخص بيشتغل عندي من زمان ولا مرة خيب ظني. هذا الإنسان بقدر يقضي على عصفور وهو طاير وعلى ثعلب وهو يركض. فيش مخبأ إلا وما كشفه، وفيش مطلوب اللي انبعت عشان يلاقيه وضل عايش. هذا الشخص المناسب لحضرتك. أنت بتعرف منظر ابن أخوي؟ زاتا؟ أتا أومر نخون؟ كان زاني؟ ما؟ إخ بخدشوت أمغو شاتا؟ شرمتت كل كيس الشيلي يمشي شاجيت شرعاتك وفيت مجاشر. أوكي، أبل إخي جاتا لبو؟ عندوتش اللي راكت أبا شيلي. كان شمعتي أنا متستاغت بيتي مخرخ لفروخ منوبيا فين شو يرجع موتي. ما إزي خلطت لفو لبو دفكا؟ زي مكون مخيب لإسرائيل شاني يودع لب. כמה זמן אתה כבר מתחבא ככה? שני ימים. וואי, אתה בטח מת מרעב, אתה רוצה שאני אכנס? תן לך משהו לאכול, תתקלח. רגע, אסור שאף אחד ידע שאני פה. בסדר, אנחנו נלך ללואיס, הוא יעזור לנו. מי זה לואיס? המנהל של הבית ספר. לא, לא, לא. בבקשה ממך, אל תספרי למנהל שלכם. הוא יהיה חייב לספר למשטרה או לצבא והם יחזירו אותי לנוביה. לא, הם יבינו מי אתה והם יגנו עליך. את לא מכירה את הדוד שלי. אם הוא ידע שאני חי, הוא ישלח אנשים שיחסלו אותי. איך הם יגיעו אליך לפה? אם אני הגעתי, תהיה בטוחה שגם הם יגיעו. בבקשה, אסור שידעו שאני חי. אוקיי, בסדר, לא נספר ללואיס, אבל תן לי לפחות לספר לחבר שלי, אוקיי? עליי אתה סומך, נכון? אחרת לא היית בא לפה. אז חכה רגע, אל תסוס. הנה אתה, תקשיב. תגידי, בשביל מה זה היה טוב? למה היא צריכה להתעלל בה ככה? מה? במי? בנטלי? עזוב את זה רגע, יש לי משהו ממש חשוב לספר לך. אני לא מדבר בכלל על כמה אידיוט אני יצאתי מולה. אתה צודק, אוקיי? אבל שים את זה שנייה בצד, זה חשוב, אני חייבת את העזרה שלך. גם אני הייתי חייבת את העזרה שלך ולשמור על זה בסוד, אבל עשית פחות או יותר הכל כדי שזה יצא החוצה. להזכיר איך זה הרעיון שלך. נפתח, אני לא יודעת איך לפסר לך את זה, אבל יש בעולם הזה כל מיני דברים שמתרחשים שהם טיפ-טיפה יותר חשובים מהפרויקט שלך. נכון, שכחתי. בשבילך הכל יותר חשוב, נכון?